שלום, זה צחי דיכנר ממדריך לחיים. אני רוצה שנעשה היום דמיון מודרך ליצירת שפע בחיים. אני רוצה שתיקחו בחשבון ששפע יכול לבוא לידי ביטוי בכל מיני אופנים. כסף, שפע של זמן חופשי, בריאות טובה, זוגיות טובה, אהבה. פנו לעצמכם זמן של שקט בפרטיות, כזה ללא טלפונים או כל מיני דברים שיכולו להפריע לכם. מצאו מקום נוח שבו תוכלו להירגע, או בשכיבה או בישיבה. ברגעים הבאים תוכלו לקבל מודעות גבוהה יותר למחשבות הפנימיות שלכם, האמונות והיכולות שלכם ליצור שפע של טוב בחייכם, ליצור את מה שאתם רוצים לעצמכם במציאות, להתגבר על מכשולים או מחסומים. אז הרשו לגוף שלכם להתחיל להירגע. ודאו שאתם מרפים מהמתח שבגוף שלכם, תנו לכתפיים להירגע, תנו לזרועות שלכם להירגע. שימו לב לאיך מרגישות העיניים שלכם עכשיו. ואם העיניים שלכם פקוחות, אז אתם יכולים לתת להם להיסגר באיטיות. כשאתם מאזינים לקול שלי, אתם תרגישו רגועים יותר ויותר, ותקבלו הזדמנות פז לקבל מודעות גדולה יותר על האמונות הפנימיות האמיתיות שלכם. אמונות הבסיס שיאפשרו לכם ליצור את מה שאתם באמת רוצים. להיות בטוחים בעצמכם שיש בכם את היכולת לגרום לזה לקרות, להרגיש רגועים ובשליטה. עכשיו כשאתם מתחילים להירגע, אתם יכולים להבחין שתשומת הלב שלכם מופנית פנימה. אולי תתחילו להרגיש סקרנות על האפשרויות החדשות הממתינות לכם. שימו לב לכל נשימה שאתם נושמים עכשיו, וכשאתם נושפים, שרגישו איך הגוף שלכם שוקע מטה, מטה. מתח ומתיחות מתחילים להתמוסס ולהיעלם. הרגישו את התחושה של הכלילות או הכבדות בידיים וברגליים שלכם. שימו לב שכל פעם שאתם נושפים, שזה מרגיש שהגוף שלכם שוקע מטה, מטה, אל המקום שאליו אתם שוכבים או יושבים, שוקעים מטה פנימה יותר עמוק ויותר עמוק. שימו והרשו לקול שלי להנחות אתכם, וכל נשימה שאתם נושמים עכשיו, אתם רגועים יותר ויותר ומאפשרים לקול שלי להנחות אתכם אל מקום של סקרנות, מקום של פלא, מקום שבו הדמיון ייתן לכם לחוות יותר ממי שאתם, לגלות עוד על מי שאתם ועל מה אתם עומדים להיות, להתנסות בעצמכם עם כל האפשרויות שבאמת יכולות להיות עבורכם כשאתם רוצים לברוא בחייכם. אז עכשיו אתם מתחילים להרגיש את התשוקה להרחיב את המודעות שלכם בדרכים שרק חלמתם עליהם, שאולי קיוויתם והתפללתם להשיג ולהגשים. עכשיו אתם מוכנים, מקווננים, אתם יכולים ליצור את זה. אתם לא צריכים לנסות, אתם לא צריכים לגלות אם אתם יכולים לעשות את זה. פשוט הרשו לקול שלי לצוף פנימה והחוצה מהמודעות שלכם. הרשו לידיים ולרגליים שלכם להירגע ולהרפות. ובדקות הבאות הקול שלי ירפא אתכם עמוק פנימה, עמוק פנימה אל תוך התודעה שלכם. אתם תתחילו לשמוע את הקול שלי. שמעו את הקול שלי במקום הזה, בתוך התת מודע שבה יש בכם את היכולת ליצור את השפע אשר אתם רוצים. אז כל מילה שאומר עכשיו מתחילה לצוף פנימה והחוצה מהתודעה שלכם. הגוף שלכם רגוע כל כך בנעימות, ואתם מרגישים כל כך מוכנים לחוות את המסע הזה. כשאני אספור עד שלוש, תנו לאפפיים שלכם להיות כבדים פי שתיים רגועים, פי שתיים הרפו משאריות המתח באפפיים שלכם. אחת, שתיים, שלוש. ועכשיו תנו לתחושה שיש לכם באפפיים לזרום למטה אל הלחיים, הלסת, מטה אל הצוואר והכתפיים, אל הזרועות עד קצות האצבעות. ושוב, כשאספור עד שלוש, תנו לאפפיים שלכם להיות רגועים כפליים כבדים, כפליים כל כך רגועים שפשוט אי אפשר לפקוח אותם. אחת, שתיים,
3. ותנו לתחושה הזאת לזרום מטה דרך הלחיים, הלסת, הצוואר והכתפיים, והזרועות והידיים והאצבעות. ועכשיו שהפפיים שלכם רגועים כל כך עמוק, אתם יכולים לבחון אותם ולהוכיח לעצמכם שהם יותר מדי כבדים בכדי לפקוח אותם, או שפשוט אתם יכולים לאפשר להם להיות כל כך כבדים וכל כך רגועים, כך שאתם יודעים שהגוף שלכם מגיב יפהפה למילים שלי. ובעוד הרגע אני אספור מ-10 ל-1, ובערך שאני אספור אתם רגועים יותר מאשר חוויתם אי פעם בעבר. אתם תהיו רגועים יותר ויותר בכל מספר, ותרגישו את הגוף שלכם הרבה מכל המתח שעדיין נשאר ונוקשות. בכל מספר אתם תתמקדו פנימה יותר ויותר אל התת מודע שלכם, אל המקום בתת מודע שבו נמצאת כל החוכמה הפנימית, המחשבות, היכולות לדמיין, לשמוע, להרגיש, להריח, ופשוט לצוף פנימה והחוצה מהמקום הזה בתת מודע שלכם, שמחזיק את כל האפשרויות האלה. עכשיו קחו נשימה עמוקה, ואיך שאתם נושפים, תנו לעצמכם לשקוע עמוק יותר ויותר. 10 נרגעים עמוק, 9 צפים ושוקים מטה כל כך קל להירגע, 8 למקום שבו המחשבות שלכם נוצרות, איפה שנמצאות היצירתיות, 7 למקום שבו רעיונות חדשים נובעים, 6 שוקים אפילו עמוק יותר ויותר עכשיו ומתחילים לחקור את התחושות החדשות, כל תחושה, כל תמונה, כל צבע, כל מרקם בסקרנות גדולה, 5 רגועים עמוק יותר אל המקום שבו נמצאות התפיסות שצובעות את הדרך שבה אתם חושבים ומרגישים, 4 ואתם יודעים שאתם יכולים לשקוע אפילו עמוק יותר, תוך כדי שאתם מקשיבים לקול שלי, אתם מאפשרים לקול שלי להדריך אתכם, 3 לכו למקום הזה שבו נמצאות האמונות שלכם, האמונות אשר מבנות את עולמכם ואת המחשבות שלכם, הרגשות שלכם והרעיונות שלכם, 3 2 רגועים עמוק יותר ויותר עכשיו, אפילו עמוק עוד יותר ויותר. הרשו לעצמכם פשוט להיכנע לאפשרות שאתם יכולים ליצור ולהיות מופלאים יותר ולגלות את הפוטנציאל שלכם עמוק בתודעה שלכם. ו-1. ראו שמולכם ישנה דלת. אתם יכולים לראות אותה, או פשוט לדעת שהיא שם, או אולי תוכלו להרגיש שישנה שם דלת. אתם תעברו דרך הדלת הזאת אל המקום הזה, בתוך התת מודע שלכם, שבו אתם יכולים לברוא את כל מה שתרצו ותחפצו. המקום שבו תדעו כל מה שצריך לדעת, בכדי לקבל את כל מה שלבכם מבקש. אז התבוננו בדלת הזאת, הרגישו את ההתרגשות והסקרנות לגבי מה תגלו ותראו מעבר לדלת בצד השני. כשאתם תעברו בדלת הזאת, אתם תאפשרו לתודעה שלכם להיכנס לשלב עמוק ונעים יותר של היפנות. יישארו ממוקדים בקול שלי. לוקחים את הקול שלי איתכם עכשיו. מוכנים? 1, 2, 3. פתחו את הדלת ועברו, ותנו לתודעה שלכם לצוף ולנוע עם הקול שלי, להתנסות באפשרויות. להרחיב את התודעה שלכם ולגלות מה אתם באמת יכולים לברוא. יפה מאוד. עכשיו יש משהו שאתם תתחילו לשים לב אליו. משהו שהוא מאוד חשוב עבורכם. זה יכול להיות חדר או קרן אור, משהו שמושך אתכם להתקרב, כשאתם מרגישים שיש שם חוכמה עמוקה. פשוט לכו אחריו או אליו. יכול להיות שזה פשוט העומק השחור שמנצנץ בכתמים סגולים. תנו לעצמכם לצוף ולנוע. מה שאתם שמים לב אליו שמושך אתכם קרוב אליו, הרשו לעצמכם פשוט להיכנע ותנו לעצמכם להתקרב קרוב יותר ויותר אל המקום שבו נמצאת החוכמה. יופי. תנו לגוף ולתודעה שלכם להתיישב במקום הזה. יפה מאוד. העבירו את תשומת הלב שלכם אל הידיים ושימו אותם במנוחה על הירכיים, כף יד אחת אל מול השנייה. שימו לב איך כף יד אחת
מרגישה שונה מכף היד השנייה. זה סימן שמשהו קסום עומד לקרות. ראו בדמיונכם שבדיוק שם, בין כפות הידיים שלכם, ישנה התחלה של אנרגיה, של כדור אור שקוף, מהבהב בצבעים שונים, נע ומסתחרר סביב עצמו. אור מסתורי וקסום בצבעים יפהפיים, ואיכשהו נע ומסתחרר במעגלים סביב עצמו, שם בין כפות הידיים שלכם. אתם יכולים להתחיל להרגיש משהו בין קצוות האצבעות, או בין כפות הידיים. עכשיו חזקו את זה בכך שתמקדו את תשומת הלב שלכם על זה. שימו לב שלאנרגיה הזאת יש תנועה כמו חיים משל עצמה. וככל שהאנרגיה הזאת מתפתחת ותופסת צורה, אתם יכולים להתחיל להרגיש את הלחץ שיוצרת בין כפות הידיים שלכם. שימו לב שהדחיסות שלה מתגברת כמו סוג של ויברציה ותנועה שאתם יכולים לחוש הולכת ומתחזקת. ככל שאתם מתמקדים בה, כך היא מתחזקת. בעוד רגע אתם תשימו בתוך כדור האנרגיה הזה את הרצונות שלכם, החלומות שלכם והתוצאות שברצונכם לקבל. אתם תשימו בתוך הכדור הזה כל דבר אשר אתם רוצים לברוא ולחוות, ואז אתם תגישו אותו ליקום, לבורא, וכדי שיביא אליכם את כל ההזדמנויות ויפתח בפניכם את כל השערים והדלתות להתנסויות, לאנשים, לכיוונים, להדרכה או כל דבר אחר שאתם תצטרכו. אתם תאפשרו לו להביא אליכם. אז אל כדור האנרגיה הזה שנמצא בכפות הידיים שלכם, שימו תכונה או איכות מסוימת על עצמכם שתאפשר ותעזור לכם להיות שופעים. אולי זה ביטחון העצמי שלכם, או יצירתיות, או יכולת ההמצאה והשנינות, או חוש ההומור שלכם, או איך שאתם מסתדרים עם אנשים. מהי התכונה והיכולת שמעל לכולם תאפשר לכם לחיות בשפע? ותראו אותה מסתובבת ומסתחררת בתוך כדור האנרגיה, משתלבת עם האנרגיה שבתוך הכדור. ועכשיו שימו בתוך כדור האנרגיה את האמונה הכנה, כי אכן מגיע לכם להיות בשפע של טוב. איפשהו שם בתוככם ישנה אמונה שאתם יודעים שאכן מגיע לכם להיות שופעים בטוב, עמידים ובעלי החופש לעשות את הדברים שאתם אוהבים לעשות ורוצים לעשות. אז שימו את זה בתוך כדור האנרגיה. תראו איך זה מסתחרר ונע בתוך הכדור. התחילו לשים לב לאיזשהו צליל המגיע או משוייך לכדור. אולי זה צליל של אום או ויברציה. תנו לצליל הזה להתגבר עוד ועוד. עכשיו שימו בכדור את התובנה והחוכמה שתדריך ותעזור לכם לדעת איזה דרך לקחת, או תאפשר לכם לראות את האפשרויות המוצגות בפניכם. אולי זו היכולת שלכם להיות אינטואיטיביים או מודרכים בשלווה. שימו את זה בתוך כדור האנרגיה, ותוך כדי שמסתחרר בתוכו, שימו לב לצליל שמתגבר. התחושה של הוויברציה שלו הולכת וגדלה בין הידיים שלכם. עכשיו שימו בתוך הכדור את הזכות שלכם לחיות בשפע. שחררו כל תחושה או רגע שלילי לגבי כסף, ושימו בתוך הכדור הזה את הזכות שלכם להיות עמידים. בכל דרך שזה ייראה לכם, תנו לזה להסתחרר בתוך כדור האנרגיה, תוך כדי שזה מגביר את הצליל, העוצמה והדחיסות שלו. עכשיו שימו בכדור את ההזדמנות שאתם רוצים שתגיע אליכם, שתאפשר לכם לעשות את העבודה שאתם אוהבים, או שתאפשר לכם את סגנון החיים שאתם רוצים עבורכם, שבו העבודה לא מרגישה כעבודה כלל. אתם תהיו במקום שבו תאהבו את מה שתעשו, בכל דרך שזה נראה עבורכם. שימו את זה בתוך כדור האנרגיה. הרגישו את זה מסתחרר, הופך חזק יותר ורוטט בעוצמה גדולה יותר. שימו את הצליל של האנרגיה מתעצמת, הרגישו את הלחץ או הדופק שלו בין כפות הידיים שלכם.
ועכשיו אל תוך כדור האנרגיה שימו את התכונה או היכולת האישית שאתם מרגישים שחסרה לכם כרגע, שאתם תוכלו לעזר בה בכדי להיות מצליחנים ושופעים. אז את התכונה שאתם יודעים שיכולה להטיב איתכם, שתעזור לכם לחיות בשפע טוב, את זה שימו בכדור. אולי זה ביטחון עצמי, או יצירתיות, או משמעת עצמית, היכולת להיות מסודרים, מה שזה יהיה. שילחו את זה, את התכונה האחת שאתם צריכים יותר מהכל שתאפשר לכם לחיות בשפע, ושימו אותה בתוך הכדור. ראות המסתחררת בתוך הכדור הופכת לחזקה יותר ומקבלת יותר ויברציה ודחיסות, יותר ויותר. טוב מאוד. הרגישו את כדור האנרגיה מסתחרר ונח חזק יותר. ועכשיו אני רוצה שתפתחו לאט לאט את הידיים ושילחו את כדור האנרגיה הזה אל היקום, אל הבורא והמלאכים. חיו את הצבעים כמו של כוכב מנצנץ עם זרמים חשמליים שהוא מתחיל לשחרר את כל הכוונות, כמו חלקיקי כוכבים אשר כל אחד מהם מכיל את המידע, המסר השלם הכולל שכל מה ששמתם בתוך כדור האנרגיה. וכל אחד מהחלקיקים האלה, ויש אלפים ואפילו מיליונים או מיליארדים מהם, נשלחים אל מרחבי היקום כשליחים נאמנים וחיובים של המסר למשוך את כל האפשרויות, הנסיבות, האנשים, ההתנסויות מהיקום. אלה אשר יאפשרו לכם לקבל את כל מה שלבכם מבקש. ראו אותם מגיעים אל קצוות היקום, וכאשר הם עושים זאת, אתם מרגישים בטוחים ורגועים שתוכלו לברוא את כל מה שתצטרכו ותרצו ותחשקו. אז עכשיו אתם מאפשרים היקום להביא לכם בחזרה את ההזדמנויות, האנשים, אינטואיציה או יכולות או ידע שאתם צריכים להיות בשפע הזה של הטוב. אתם מצפים ומאפשרים לכל הדברים האלה להגיע אליכם, שיאפשרו לכם לקבל שפע גשמי, בריאות טובה, שלוות נפש, החוזקה וביטחון העצמי, שיאפשרו לכם להיות ראויים לחיות בשפע של טוב, מלאים בשפע של אנרגיה. עכשיו כשאתם יוצרים שפע של טוב, אתם מבינים שזאת הזכות שלכם. אתם משחררים את כל המגבלות, פחדים או כל דבר אחר שאתם מחזיקים ומעכב אתכם ושמנע ממכם להיות עמידים ובשפע של טוב. אתם תאפשרו ותצפו מהיקום לזמן עבורכם את כל האפשרויות, כל ההזדמנויות, כל האנשים, כל שיעור, כל לימוד, כל חוכמה ופיסת מידע שאתם צריכים וחושקים וכדי להשיג את מטרתכם לחיות בשפע של טוב, בריאים ובעלי שלוות נפש. האנרגיה שאתם שלחתם ליקום תתגשם במציאות כהזדמנויות, מזל טוב, אנשים, הדרכות, הערות רוחניות, אפילו בחלומות, הם כולם יביאו אתכם קרוב יותר לתוצאות שאתם מבקשים ורוצים וראויים לקבל. עכשיו שיחו גל של הוקרת תודה מקצת קוקוד הראש ועד קצות הרגליים. קחו נשימה עמוקה וטובה. יפה מאוד. ואפשרו למיינד, לגוף ולנפש ולנשמה לחוש בשלווה בדרך שאתם יוצרים את המציאות. בשלווה גמורה ועמוקה. יפה מאוד. קחו נשימה עמוקה וטובה נוספת. ותנו לזה לצאת. התחילו להחזיר את התודעה שלכם חזרה לקול שלי, חזרה לחדר. הביאו איתכם חזרה את השיעורים, התובנות והמשאבים והחוכמה שקיבלתם. הרשו לעצמכם להביא איתכם חזרה את התובנות של התודעה וגם את אלו של התת מודע וגם את אלה שאתם עומדים לגלות. בעוד רגע אני אספור מאחת לחמש, אני רוצה שתאפשרו לאנרגיה שלכם לחזור. תאפשרו לתודעה שלכם להיות ערנית, מודעת ונמרצת כשהגיע למספר 5. אם זה הזמן שלכם לישון, אתם יכולים לקבות
ולשקוע בשינה עמוקה ונעימה, כשאתם מאפשרים למילים ולתובנות האלה להשפיע ולהמשיך אל תוך החלומות שלכם. ועכשיו, בכל מספר החזירו את האנרגיה, השיעורים, התובנות שנלמדו, חזרה איתכם לגוף, חזרה אל הקול שלי. מרגישים רעננים ורעניים בראש צלול בספרה 5. 1. תביאו את האנרגיה לרגליים ולידיים. 2. הביאו את האנרגיה לכל חלקי הגוף שלכם. 3. הגוף שלכם מאוזן, משודרק ובשלווה. התחושות הפיזיות, הרגשיות והמנטליות וגם הרוחניות משודרגות עם התובנות והשיעורים. 4. העיניים שלכם ירגישו רעננות וקרירות. 5. ערים ורעננים בראש צלול. קחו נשימה עמוקה וטובה. יפה מאוד. קחו רגע להרער במה שאתם רוצים לברוא בחייכם, ושיחו גל של הוקרת תודה מקצה הראש ועד קצות האצבעות על מי שאתם ועל מה שאתם עומדים להיות ולגלות בעצמכם, ושיחו גל נוסף של הוקרת תודה ואהבה רכה לגוף שלכם, למחשבות שלכם, לכוונות שלכם. יפה מאוד. תודה רבה שהצטרפתם, שולח חיבוק וברכה שכל משאלות לבכם יתגשמו לטובתכם.